ינשוף. איך עושה ינשוף? ואיך עושה דג? דג. אתה עושה. למה לא מצלמת אותו? כן. נו, מה נשאיר לך? נשאיר לך ישבו על שפת המים. ישבו על שפת המים, שלושה לבלבים, קבלו הרגליים וככה. אני מסריטה אותו למענך כדי שתראי איך הוא נראה כשאת מדברת איתו. יופי. וככה היו נופחים. הכלבים, כן? יפי. מה אתה גדלת? איך עושה כלב? נכון. יפי. בול. הפלופ, הוא הקדים את המאוחר. קשה לו עם הטלפון, גם להחזיק וגם לעשות פלופים. הוא גבר, הוא לא יכול... איזו התרגשות. מה קרה? מה? תודה. לשה, אתה רוצה לקום? דנה, תקימי אותו מהכיסא, אני לא רוצה להפסיק להסריט אותו. הוא רוצה לרקוד פשוט. הוא יושב בכיסא אוכל